שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו בבוקר שידורי חנוכה, אתם מוזמנים להמשיך ולצפות בנו באתר האינטרנט או בערוץ היוטיוב שלנו. איתי בשיחת זום, רב פקד עמרי אדיקה, רב פקד בדימוס. שלום עמרי. שלום יגאל, שלום לך ולצופים. עמרי, אני ככה דקה לפני שאיתמר בן גביר נכנס ללשכת השר לביטחון פנים, אני שומע על איזושהי התארגנות של מפכ"לים לשעבר, סמפכ"לים, יש סמפכ"ל שאפילו מתפטר. ראינו דבר כזה בעבר? לא ראינו דבר כזה, ראינו את מועדון הניצבים והניצבים מתארגנים כנגד המינוי של גל הירש כמפכ"ל, מטרפדים ובעצם תופרים תיק לגל הירש ודואגים לזה שהוא יורד מהמועמדות למפכ"לות. לגבי שר לביטחון פנים, לא ראינו דבר כזה משנת 1999. משנת 1999, כשקהלני עוזב את תפקידו עם כתב אישום מופרך ויוצא זכאי בשתי ערכאות, בעצם כל שרי הבט"פ היו חותמת הגומי של הניצבים ומועדון הניצבים שהקימו משטרה בתוך המדינה. זאת אומרת, היום יש לנו משטרה שיש לה מדינה ולא ההפך. אני אתייחס רק ברשותך לדבר שקרה אתמול, שהוא לא רק חציית קו אדום, אלא אין תקדים כזה בשום מדינה. מפכ"ל בשם רפי פלד, שהורשע בפלילי, משלב ידיים יחד עם מפכ"ל נוסף בשם אהרונישקי, הם עולים יחד לוועדה ומדברים שם. עכשיו, היועצת המשפטית שומעת את הקולות, רואה את המראות, ונותנת למפכ"ל, בעצם לעבריין מורשע, לדבר כנגד מי שמיועד להיות השר לביטחון לאומי. זה חציית כל קו אדום, זה לא קיים בשום מדינה, וזה צריך להדליק אצל אזרחי מדינת ישראל שבאמת אכפת להם מהמדינה הזאת, לא אור אדום, אלא זרקור אדום. אני אגיד לך מה מפריע לי. זה שהוא עבריין מורשע, בסדר, הוא היה שם לא מתוקף היותו עבריין מורשע, הוא היה שם מתוקף היותו מפכ"ל לשעבר. מה שמפריע לי זה שמביאים דווקא את המפכ"ל הזה שהוא עבריין מורשע, ולא מביאים 10 מפכ"לים אחרים שכיהנו אחריו או לפניו. ופה יש בעיה. למה אתם משתמשים באיש הזה שידוע וברור לכולם שכנראה או שהוא חייב למערכת או שהמערכת חייבת לו? האיש הורשע, יש לו איזשהם יחסים עם המערכת המשפטית. לא יודע מה הם, לא ברור מה הם, אבל כעבריין מורשע הוא מגיע על חשבון אחרים שיכלו לבוא בידיים נקיות ולפרוס את משנתם, גם אם היא בעד וגם אם היא כנגד. תראה, המתקפה של מועדון הניצבים לא מתנהלת רק בכנסת. מועדון הניצבים מנהל את המתקפה על בן גביר, ובעצם את המלחמה על המבצר האחרון שלהם, הוא מנהל בכמה תחומים. אז הם שלחו את אהרונישקי ופלד לכנסת, ובמקביל הוציאו את אלשיך ואת קראדי ברעיונות, כל אחד התראיין לעיתון כזה או אחר וקיבל כותרות, כנגד השר בן גביר. זאת אומרת, יש לך מתקפה מתוזמנת של המועדון הניצבים לגבי על בן גביר ועל חוק פקודת המשטרה שאמור להשתנות, חוק מנדטורי שרק תוקן בשנות ה-70, וכמובן שיש לשנות אותו מן היסוד, ומזה הם ניצבים ומועדון הניצבים, ולכן הם יוצאים במתקפה מתוזמנת, הן בתקשורת, הן בכנסת, ואני אמרתי לא פעם ולא פעמיים, אם בן גביר לא יסיים את עידן הניצבים ומועדון הניצבים, ההבדל בינו לבין קראדי יהיה מספר הסעיפים בכתב האישום שיתפרו לו. אז אני אשאל אותך רגע, אתה מדבר המון על מועדון הניצבים. א' כל בוא נסביר לציבור מה זה מועדון הניצבים, כי לא כולם עוקבים, וב' איך מתקבלים למועדון הניצבים? כל ניצב שמסיים את תפקידו נכנס לשם, או שזה, אתה יודע, כמו מכתב ההייטקיסטים, צריך גם דעה מסוימת? לא, כל ניצב או מפכ"ל, כל מפכ"ל וניצב שמסיים את שירותו במשטרה, זכאי להיכנס למועדון הניצבים, אלא אם כן הוא הורשע בעבירה פלילית. יש מספר ניצבים שהורשעו בעבירות פליליות כאלה או אחרות, אחד מהם גם ישב, שניים מהם, אחד ישב בכלא, אחד יושב בכלא, הם לא יכולים להיות חברים במועדון הניצבים. מועדון הניצבים מתכנס פעם בבית השוטר בתל אביב. אנחנו העברנו דרישה לבית השוטר בתל אביב בימים האחרונים, לבדוק האם הם משלמים על הכינוס הזה, כי זה גוף כלכלי לכל דבר, עדיין לא התקבלה תשובה.
הבנתי. זאת אומרת, זה גוף מאורגן וממוסד, זה לא איזה חבר'ה שיושבים ומפצחים גרעינים ומדברים על אקטואליה ביניהם, רק בתוקף זה שהם חלקו את אותו תפקיד בעבר. ממש לא. תראה, למועדון הניצבים יש אינטרס גדול ומשמעותי להמשיך את עידן הניצבים ומועדון הניצבים, להמשיך את המצב שבו יש לנו משטרה שיש לה מדינה. חלק לא קטן מהניצבים קשורים בעסקים כאלו או אחרים, בין אם הם בכירים בחברות כאלו או אחרות, או בין אם בעצמם עם המשטרה. והם בנוסף לזה מעורים ומעורבים גם במינויים של הקצינים הבכירים עד היום, והניתוק שלהם מהמשטרה בעצם יכול לפגוע בהם גם כלכלית, גם תדמיתית, ובעצם אתה מנתק אותם מקרנות המזבח שהם מוחזים ברגע שהם משתחררים מהמשטרה. הבנתי. רציתי לשאול, עמרי, אתמול התבשרנו שסמפכ"ל המשטרה מתפטר? לא, סמפכ"ל המשטרה הודיע שהוא מסיים את תפקידו ופורש. אני רק אתזכר שני דברים שקשורים לאותו סמפכ"ל, על מנת, אחד קשור למיסטיקה, אבל אחד קשור לענייני מוסר ואתיקה. הסמפכ"ל הפורש ביטן, בהיותו מפקד מחוז תל אביב, ניצל 58 לילות ושהה בבית מלון 5 כוכבים. סך כל הבזבוז שהיה פה זה 32,000 שקל, תחת האצטלה שהוא מפקד מחוז תל אביב, והוא צריך לנוח באמת בחדר ממוזג במלון 5 כוכבים. אז עד לכאן זה בסדר, אבל לכל מפקד מחוז, מעבר לנהג הצמוד שמסיע אותו לכל מקום, יש גם חדר מרווח במחוז. וביטן יכל לחסוך למדינת ישראל ולעם ישראל 32,000 שקל על בתי המלון, והוא לא עשה את זה, וזה מעיד על האדם, מעיד על ראינו בכלל על דברים גרועים הניצבים. מזה, אני לא הייתי נכנס לפינה הזאת, אני לא נכנס גם לאיזה שיקול הוא בחר במלון, זה נושא אחד. אני יותר חורה לי שסמפכ"ל משטרה מתפטר ערב כניסת שר לתפקיד, וככל הנראה, לפחות ממה שאנחנו מבינים ושומעים, על רקע של שמו של השר. תראה, ביטן יודע שהוא לא יהיה המפכ"ל הבא, ביטן יודע שגם המשטרה הולכת לעבור טלטלה. אתה צפוי לראות ולשמוע על עוד ניצבים שעוזבים את המשטרה. יתרה מכך, אתה גם צפוי לשמוע, עוד מעט אתה תשמע את המנטרה של מקור הידע עוזב את המשטרה. שיעזוב, אתה תראה את התקשורת מדברת על זה שמקור הידע והניסיון המשטרתי עוזבים את המשטרה והמשטרה תהיה בבעיה. ואני אומר לך, כל ניצב שיעזוב על דעת עצמו מבורך, מרמת המפכ"ל עד אחרון הניצבים, לא רק שהם לא מקור ידע, הם גרמו לחוסר אמון של הציבור במשטרה, ויתרה מכך, בימים האחרונים, אם אתה עוקב יגאל, פורסם שסך הכל שנת 2021, 2022 שעוד לא הסתיימה, צפי השוטרים שהתפטרו כ-3,000 איש. זה לא כולל אותם 400-500 שוטרים שהמפכ"ל מחויב למשרד האוצר לפטר כל שנה. טוב, זה מספר מדהים, בלי קשר, אבל אני חושב שזה נוגע לתנאי השירות, לא? דיברנו על תנאי השירות, משהו שאגב, איתמר בן גביר פועל נמרצות כדי לשפר. זה קשור לחוסר האמון המוחלט שיש לשוטרים בפיקוד שלהם, בדגש על הפיקוד הבכיר. תראה, כאשר אתה, האזרח האינטליגנט, פותח את העיתון ורואה שאוריאן בן קליפה נתפר לתיק, לוחמת מג"ב שהייתה מצטיינת בשומר החומות, נתפר לתיק, והיא נאלצת ללכת ולהתמודד בבית משפט, והמפכ"ל מפנה לה עורף ומשעה אותה לחלוטין מהמשטרה, דבר שהוא מנוגד להנחיות המשטרה. כי מי שלא סיים את ההליך הפלילי, צריך להשאיר אותו במשטרה, משאירים אותו עד גזר דין חלוט, ואותה הוא יפנה לעורף. ואנחנו רואים מה מתקיים היום. עכשיו אני אגיד לך עוד דבר. תראה, אנשים אולי לא יודעים, אבל כל מה שקורה עם משפט נתניהו, שבו נחשפים שיטות העבודה של להב 433, מביאים לחוסר אמון מוחלט במערכת. ואם אתה ושאר האנשים שהם מחוץ למערכת חושבים שהם עשו את זה רק לביבי, אתה טועה. תרבות השקר, תרבות הרמיסה, היא גם כלפי השוטר הקטן, ולכן השוטרים עוזבים. כן, בהחלט הבאת דוגמה מצוינת, אוריאן בר קליפה זו דוגמה נהדרת.
אנחנו גם זוכרים את השוטרים שירו בפיגוע בירושלים, במחבל, איך נלקחו מהם הנשקים והם הובלו לחקירה כאחרוני העבריינים. רק זעם ציבורי חסר תקדים ומיידי אפשר את שחרורם ממש באותו ערב, ואחרת היינו רואים מקרה נוסף של אוריאן בר כליפה. אז זה בהחלט מובן שיש פה חוסר אמון וחוסר גיבוי, קודם כל, זה דבר שרואים. לגבי התפירת תיקים, בואו נשאיר את זה. אני כאזרח מודע לכמה מקרים מסמרי שיער, אבל נשאיר את זה לאירוע אחר. תראה, יגאל, הנקודה שאני רוצה, ברשותך, הנקודה שאני רוצה להדגיש פה, כן, נסיים, שהיחס, שמה שקורה במשפט נתניהו הוא לא רק כלפי האזרחים, אלא גם כלפי השוטר הקטן, הרמיסה והפגיעה בכבודו, ותרבות השקר וההכפשות שנעשים כלפי השוטר הקטן, הם מהגורמים לעזיבתם של המערכת וחוסר האמון של השוטרים במערכת. חד משמעי, מקובל. עומרי אדיקה, תודה רבה שהיית איתנו. כרגיל, החכמת אותנו בעוד פיסת מידע חשובה. אתם מוזמנים להמשיך לצפות בנו באתר האינטרנט, בערוץ היוטיוב שלנו. מי שכבר נכנס לערוץ היוטיוב, תירשמו. תודה רבה.